זהו מתחילים שלום וברכה לכולם ראש השנה תשפ"ד שזה כבר סוגר לנו את כל השנה שעשינו פה מה קורה בראש השנה מה מיוחד בראש השנה קצת תוכניות לשנה החדשה בהקשרים של הדברי תורה ותגובות משבוע שעבר וגם רדי אבל לפני שמתחילים, שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. לי קוראים רועי יוזביץ', ואם זאת פעם ראשונה שאתם נמצאים פה, אז בערוץ הזה אני מדבר עם האנשים המרתקים והמגניבים ביותר בעולם. מגניבים ביותר. כן, בין היתר, זה עוד לא אמרת, אה, אמרת נכון. חכמים תמיד. אה, חיים נבון, הרב חיים נבון, עוד מעט אה, יגיע לערוץ לדבר על הספר החדש שלו, מתקרבים ורבים, פרופסור פרץ לביא. יגיע לדבר על המשמעות של שינה ועוד כהנה וכהנה דברים אם אתם רוצים לתמוך במה שאנחנו עושים אתם מוזמנים להיכנס לאתר לקנות ספרים ולהזמין אותי להרצאות לארגון שלכם וגם אם אתם רוצים משהו לגבי אם אתם רוצים ללמוד קורס דיגיטלי מדהים לגבי או הצלחה בלימודים או בינה מלאכותית לאנשים רגילים איך באמת עובדים עם הכלים האלה אז אתם גם מוזמנים לחפש את הדברים האלה באתר והיום אנחנו מסיימים את תשפ"ג, כן? כל תשפ"ג מסתיימת ביום שישי בראש השנה. אז למרות שלא אומרים אין פרשת שבוע בראש השנה, אנחנו קוראים בעצם את הנושא הזה של עקדת יצחק, למרות זאת החלטנו לעשות משהו לראש השנה. אז הרעיון של ראש השנה הוא לא סתם התחלת השנה אלא ראש, כן? גם ככה אומרים שנהיה לראש ולא לזנב, כן? הרעיון הזה מגיע מהפרשה הקודמת שבקללות ובברכות היה כאילו הוא אומר ואתה תהיה לראש והוא יהיה לזנב והיית למעלה והוא יהיה למטה זאת אומרת הרעיון של ראש וזנב או למעלה ולמטה זה אומר שככל שכמו שהראש הוא המשמעותי ביותר מכל האיברים הוא לא רק ההתחלה אז ככה ראש השנה הוא המשמעותי ככל איך ש.. איך שראש השנה נראה ככה השנה שלך הולכת להיראות. ולכן, הרבה פעמים האנשים אומרים שהפרנסה שלך נגזרת בראש השנה. זאת אומרת, מה שאתה מתפלל בראש השנה, זאת תהיה הפרנסה שלך. כמובן שהדבר הזה מצריך הרבה מאוד עיון ולימוד לגבי מה המשמעות של השתדלות של בן אדם שעושה תוך כדי, כן? זה לא קצת מוזר אבל. כאילו, הפרנסה לא אמורה להיות קשורה נגיד למעשים שלך. המצוות שאתה מקיים, כאילו נגיד בן אדם נרדם, נגיד לא יודעת מה, הוא בתרדמת בראש השנה. דורמיתה קוראים לזה. דורמיתה. אז נו מה, לא תהיה לו פרנסה? בוא נגיד mm -hmm. צדיק כל הזמן עושה דברים, מה... יותר מזה, דיברנו אתמול כשהכנו את השיעור, אז דיברנו על זה שבהבדלה של הספרדים, אז כל פעם מברכים מחדש, הצליח פרנסתנו, כן? ואנחנו מבקשים על הפרנסה בכל יום, כן? אז, אז זה בהחלט דברים איי, מוזרים. בהקשר הזה אני חושב שמה שתומרת, ש... זאת אומרת, אם אתה מבקש על הפרנסה, גם ככה בכל הבדלה, hmm. בכל יום, ברכת המזון, תפילות, hmm. אתה תמיד מבקש על הפרנסה, על הבריאות, על עם ישראל. Hmm. אז, אז מה, זה לא נחשב? זה רק מה שראש השנה נחשב? אז כל השאר לא רלוונטי? אז יש כאלה שאומרים, הגמרא אומרת שיש שתי אסכולות, אחד שמזונותיו של אדם, כן, הפרנסה שלו קצובה מראש השנה ועד ראש השנה, זה נקבע בראש השנה, ועד ראש השנה הבאה אתה לא יכול לעשות שום דבר עם זה, יש כאלה שאומרים שזה נקבע מערב שבת לערב שבת, כן, אז אם, אם זה נקבע מערב שבת לערב שבת זה הרבה יותר פשוט, נכון? אבל... אני קראתי אתמול שיש דעה שמי שספר ספירת העומר מההתחלה עד הסוף וחגג את חג השבועות לא צריך בכלל להתפלל בראש השנה, הכל מסודר לו. יש הרבה דעות. אז למי תקשיב? יפה. לפי מה תלך? ולכן, אני רוצה... מישהו צריך לעשות סדר בדבר הזה. הנה, נו, אז אנחנו פה. דוקטור יוזביץ. כן, אז מה שמעניין אותי להגיד זה כזה דבר. ראש השנה זה חג שהוא כפול. מצד אחד, הוא חג שמח. זאת אומרת, אנשים אה, אוכלים בשמחה ולובשים לבן, ויש התרגשות, אנשים נהנים ושמחים לקראת החג. ומהצד השני... הוא חג שמפחיד, זה יום דין. אסור להגיד הלל. אסור להגיד הלל. זאת אומרת, למה לא אומרים הלל? הלל זו תפילה שמחה, ואומרים המפרשים, כאשר ספרי החיים והמוות פתוחים, לא הגיוני שנגיד שירה, כן? כשאתה הולך למשפט, אתה מפחד. אז איך זה יכול להיות שמצד אחד זה יום דין, ממש יום דין, ומצד שני זה יום שמח. המפרשים אומרים על זה שבני ישראל לובשים לבן כי הם יודעים שיהיה בסדר, כן? יהיה בסדר. מי ששופט אותנו זה הקדוש ברוך הוא והוא אבא שלנו אם כבנים כרחם אב על בנים ואם כעבדים איננו, איננו אליך תלויות אבל התפיסה היא שאנחנו הולכים למשפט אצל אבא וכאשר אתה הולך למשפט אצל אבא אתה יודע בגדול שיהיה בסדר, כן? אבינו מלכנו. בדיוק, אבינו מלכנו. הוא גם מלך שיש לו את היכולת לעשות הכל וגם אבא שרוצה לעשות הכל לעזור לנו ולהיות איתנו. ו... אפשר רגע לעילוי נשמת? כן. אפשר לעילוי נשמת סבא? אה, סבא שלך. כן, זה היורצייט שלו. בולסלב בן שרה, חווה. יופי, תודה. טוב, צריכים לדבר על סבא שלך פעם, אבל זה הבעל של מי שציירה את זה, את הציור הזה. אוהו, הוא מסגר את זה. או. בכל אופן, ההבדל בין שני הדברים, לפי דעתי, הוא כזה. יש הבדל בין הפרט ובין הכלל, אוקיי? באמת הכלל של מה שנקרא כלל ישראל, עם ישראל יודע שיהיה בסדר, כן? גם אם בתקופות מסוימות זה לא היה בסדר. בדיוק עכשיו ביבי דיבר על מי שנוסע לאומן, כן? שמי שנוסע לאוקראינה עכשיו צריך להבין שהוא נוסע אה, אה, על דעת עצמו והוא צריך להיות אחראי לעצמו ו ולא לא תמיד הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. והחברי וה כנסת החרדים נורא אה, התבאסו, כן? מהדבר הזה, איך אתה אומר כזה דבר? אבל זה נכון, כן? זאת אומרת, זה, זה, זה באמת נכון. ויש תקופות בהיסטוריה שהן תקופות חשוכות ממש ולמרות זאת נצח ישראל, עם ישראל לא משקר ועם ישראל כעם, כקולקטיב לא משנה מה ממשיך להתקיים והדבר הזה זה בעצם מה שאנחנו יודעים שיהיה בסדר אפילו בתקופות הקשות ביותר עם ישראל ממשיך להתקיים יש, אה, אה, יש ציור מאוד מאוד יפה או, או תמונה כן שב 1933 אה, מישהו מדליק חנוכיה ו ורואים מהחלון של הבית שלו את הדגל של המפלגה הנאצית. והוא אומר, מחכים לימים טובים יותר. והנה, ברוך השם, אותה חנוכיה הגיעה והדליקו בה בגרמניה, הכל בסדר. כן? אבל ברמה הפרטית, הדברים האלה יכולים להיות אחרים. בן אדם יכול לעבור שנה מאוד מאוד קשה, שנה של מחלות, שנה של בעיות בזוגיות, שנה של בעיות בפרנסה, שנה של בעיות עם הילדים. אחד הדברים המדהימים שדיברנו גם לגבי בלעם, זה כמה אתה, כמה בעיות יכולות להיות לך שאתה אפילו... לא יודע אותם. אה, מישהו הגיב לי לגבי בלעם, שאני טעיתי, uh, ובעצם הם כן ידעו על בלעם כי הרגו אותו בחרב. אז זה לא ברור שידעו על זה ש... מתי שהרגו אותו בחרב, זה לא... לא נאמר שם שום דבר לגבי זה. וכל הנושא של בלעם, מסופר לנו כביכול שזה מין סוד שרק אנחנו שותפים אליו. זה נכון שהרגו אותו בחרב, אבל לא היה מדובר מה? חוץ מזה הבאתי את זה מהרב אייל ורד, אז... בבקשה. Uh, אז אני חושב שזה דבר שיכול להיות מאוד מעניין, ההבדל בין הפרט ובין הכלל. הדבר השני שיש מעניין לגבי ראש השנה, זה הנושא הזה של סימנים. אחינו הספרדים, כל הסעודה שלהם זה סימנים. כולנו מכירים את התפוח בדבש, את תה שנה טובה ומתוקה, ואת הרימון, שירבו זקיותנו כרימון, כן? אבל יש עוד הרבה מאוד סימנים, אצלנו בבית יש סימנים אלטרנטיביים, כן, אנחנו אוכלים חמצוצים. שלא נחמיץ הזדמנויות טובות ועוד כל מיני דברים משעשעים. אני מאוד ממליצה, אוקיי? אנחנו נותנים לילדים הזדמנות לראש השנה. כל אחד מקבל תקציב 15-20 שקל, תלוי בעונה ובטיב השכנה. והולכים וקונים איזה סימנים שמתחשק להם, בתנאי אחד, על כל סימן כזה שהם קונים, הם צריכים להנפיק איזשהו הסבר, איזשהו תירוץ מה הסימן הזה אומר, כן? אז זה מאוד יצירתי עם הילדים, ברוך השם. כל הסימנים בעצם מסמכים אותה מאוד מאוד מאוד. כן, אנחנו פחות אוכלים ראש של דג, אבל... לא, אנחנו עושים ראש ממרציפן או עושים סמיילים מבצק סוכר. לפני שנה, לפני שנה שמעתי שיעור של הרב ליאור אנגלבן, והוא דיבר על הסימנים, כן? על הרעיון הזה של גם שנה טובה ומתוקה, כן? כי באמת הרבה פעמים שנה יכולה להיות טובה, אבל היא לא יכולה אבל היא לא מתוקה, כן? הרבה פעמים התקדמויות טובות מאוד שבן אדם עושה, מגיעים מתוך משברים. והמתוקה אומר שעל הדרך, שהדרך הזאת היא תהיה כיפית, הדרך הזאת היא תהיה נעימה וכל אחד מבין שכישלון במועד א' יכול להיות בדיוק המפתח להצלחה שלך במועד ב', ממש. אני מכיר הרבה מאוד אנשים שמה שגרם להם, הטריגר שלהם להתחיל ללמוד בצורה רצינית היה הכישלון של מועד א'. אבל כישלון במועד א' זה לא תמיד מתוק ולפעמים זה שפתחת שנה חדשה, אני מדבר בהקשרי סטודנטים זה דבר שיכול להיות איום ונורא וזה הרבה כסף וזה הרבה בלאגן ולמרות זאת הדבר הזה הוא שנה טובה. האם הוא מתוקה? לא. ומה שאנחנו מאחלים, שגם הטוב וגם המתוק יהיו ביחד. האם זה מסתדר לנו שאנחנו יודעים הרי שפלסיבו מר עדיף יותר מפלסיבו מתוק? נכון, אבל זה לא פלסיבו. שתי דבר, שני דברים בבקשה. אחד, יש כאלה שאומרים שבשביל מה צריך תפוח בדבש? הרי תפוח כבר ככה הוא מתוק, אז למה להוסיף עליו את הדבש? בדבש עצמו יש כל מיני סימנים מיוחדים, כמו מאז יצא מתוק עם שמשון הגיבור. שבאמת זה מתחבר למה שאתה אומר, מאז יצא מתוק, אבל גם הדבש עצמו, זה חיה טמאה שיוצא ממנה משהו שהוא כן מותר לאכילה. נכון, היוצא מן הטמא טמא והיוצא מן הטהור טהור, ויש לזה שני אה, שני אקספשנים, כן? שני יוצאים מן הכלל, שזה דבש וחלב אם, כן? בן אדם הוא לא טהור וחלב אם זה טהור, ודבורה היא לא טהורה והדבש הוא כן טהור, כן? אז אלה באמת שני דברים מאוד מעניינים. הדבר הנושא השני זה שירבו זה כרימון והרעיון הזה שבאמת, מה זאת אומרת ירבו? אם, אם תעשה דברים אז יהיו לך ואם לא תעשה אז לא יהיה לך אבל יש באמת דברים שבן אדם עושה והדברים נשכחים בתוך תהום הנשייה, כן? פשוט עשה ואף אחד לא ידע ואף אחד לא ראה <אז> ויש שלפעמים בן אדם עושה והמעשה הקטן שלו הוא טריגר להרבה מאוד מעשים אחרים אני תמיד אוהב לצטט או, או להביא את הרעיון הזה של ישעיהו ליבוביץ' נתן בשנות ה-70, בין 73 ל-78, הרבה מאוד שיעורים בבית שלו, במורה נבוכים, ולקבוצה מצומצמת, אני לא יודע כמה היו שם, נראה לי כנראה פחות מ-20. וזה הוקלט על איזה טייפ קטן בשנות ה-70, ואף אחד לא עשה מזה שום דבר. לקחו מזה, עשו מזה את הספרים, זה היה דבר גדול, אבל מעבר לזה לא. וחגית עופרן, הנכדה שלו לפני כמה שנים, וגם אני חושב השנה עדיין, לקחה את כל ההקלטות האלה והעלתה אותן לספוטיפיי, והנה זה. משהו שבן אדם עושה ומה וה... שנקרא הקרן קיימת לו ואני חושב שהרבה פעמים דרך יוטיוב ניתן לעשות את הדברים האלה יש לנו משהו נורא נורא מריטוקרטי שבן אדם אם הוא עושה משהו טוב אז האנושות יכולה להדהד את זה בחזרה זה מה שאמרתי לגבי מורה נבוכים המורה נבוכים שאנחנו עושים היה יכול להיות סתם שיעור נורא נחמד לעשרה אנשים ומטה בנופים בשומרון ועכשיו הוא שיעור ל... מאות ואלפי אנשים בכל העולם, אוקיי? Okay? גם בזה אנחנו זה... מודדים את הילדים. כל דבר שהם עושים טוב, הגדולים, הקטנים, לא, מי שמעבר לגיל 13 ויש לו, גם, גם זה חוקי וגם יש לו הבנה בדברים האלה קצת. אתה למדת לנגן משהו בצורה מיוחדת, תעלה ליוטיוב. יש לך איזה רעיון לגבי איזה דמות היסטורית, משהו מגניב, לך תעשה מזה שור. למדת לעשות משהו על המחשב, לכי תעלי את זה ליוטיוב. לתת לעולם... להחזיר, להחזיר לקהילה, להחזיר לקהילה. אז זה הדבר השני. מה רציתי שתגיד על זה שראש השנה זה לכל האנשים בעולם. אני לא ידעתי את זה. כן. המשנה במסכת ראש השנה אומרת ארבעה ראשי שנים, אז יש את באחד בניסן, באחד בתשרי. אתם יודעים, אני אפילו אראה לכם את זה פה. אז אוקיי, אז זה מה שהמשנה אומרת. ארבעה ראשי שנים הם. באחד בניסן ראש השנה למלכים ולרגלים זאת אומרת השנה השנייה של המלך כן פעם היו כותבים שטרות אז היו כותבים בשטרות לא את התאריך האבסולוטי אלא בשנה השנייה למלך הזה והזה בשנה השלישית למלך הזה והזה ההבדל בין שנה שנייה לשנה שלישית זה באחד לניסן באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה באחד בתשרי ראש השנה לשנים ולשמיטים ולנטייה וליובלות כן הנה זה ראש השנה לשנים באחד בשבט ראש השנה לאילן כדברי בית שמאי ובית הלל אומרים בחמישה עשר בו כן מה שאנחנו קוראים טו בשבט טו בשבט אז באמת ראש השנה הוא ראש השנה לכולם כן זאת אומרת ראש השנה לכל באי עולם לכל באי עולם אוקיי אז זה דבר אחרון או זה דבר אחד לפני אחרון והדבר האחרון מה שאנחנו קוראים בראש השנה זה בעצם ראש השנה הוא יומיים ביום הראשון קוראים את הלידה של יצחק וביום השני קוראים את סיפור עקדת יצחק, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם, כן? ובעצם עקדת יצחק, ודיברנו על זה כמה פעמים בערוץ, מדברת על העובדה הזאת שאברהם מבטל את הכל. זאת אומרת, מבטל את המוסר שלו, ומבטל את הקרבה בין אב לבן, ומבטל אפילו את הרעיון שאסור קורבנות אדם, הוא מבטל את הכל ומגיע לדרגה של ביטול עצמי, ומביטול עצמי אנחנו מתחילים לבנות מחדש. ישעיהו ליבוביץ' דיבר על זה במאמר מצוות מעשיות שהסמל של היהדות כן הסמל המרכזי ביותר של היהדות נניח שהשופר או עקדת יצחק זכור לנו עקדת יצחק זה בעצם ההקרבה שאדם עושה למען אלוהים בעוד שהסמל של הנצרות שזה הצלב זה בעצם ההקרבה שאלוהים עושה למען האדם כן כביכול השם ישמור כן אבל היהדות זאת דת שיש לה דרישות מהאדם לעומת זאת הנצרות, זו דת שיש לה דרישות מאלוהים, ויש הבדל גדול מאוד. אז זה הכל. את רוצה להגיד משהו אחד לפני שאנחנו אה, עושים סיכום וקוראים את הדברים של שנה שעברה? של שבוע שעבר? יש לי שאלה פתוחה. כן. אם יש לך תשובה, סבבה. אבל לגבי תפוח בדבש. כן. כבר מברכים על תפוח בדבש, מבקשים שציינו שנה טובה ומתוקה. בשביל מה כל שאר הסימנים? מה, קרתי וכל מיני דברים כאלה? שיכרתו אויבינו, שיתמו שונאנו, הרי אם לא תמו שונאנו, אז בוודאי שהשנה לא מתוקה. ואם אה, לא הייתה לנו פרנסה, בוודאי שלא לא הייתה שנה מתוקה. ואם אין לנו זכויות, אז השנה לא מתוקה. למה לא לסגור את זה בשנה טובה או מתוקה? אני חושב שכמו שדיברנו על הקללות, כן? שיש כל כך הרבה קללות, וכל דבר, כל... הרי ההגדרה של קללה זה כל דבר שהוא לא נמצא בדיוק בתצורה הזאת. היא כאילו ב, ב, בנקודת מדי האופטימום. פחות מדי. אז אולי מדברים על זה בהרבה מאוד מישורים, כן? זאת אומרת, אולי במישור אחד אתה בסדר, אבל במישור אחר אתה לא בסדר. אז רוצים בעצם לסגור את כל המישורים, אבל תענו בתגובות. בכל אופן, עכשיו אנחנו מסיימים את תשפ"ג, שזה משהו שעשיתי למרות שבהתחלה לא כל כך רציתי, אבל באמת אני ידעתי שאנשים מסתכלים על הדברים האלה וזה חשוב. ושאלתי את עצמי מה יהיה בתשפ"ד, אבל עכשיו, לשמחתי הרבה, יש לי עזר כנגדי. אז זה כיף גדול מאוד, זה גם אומר שאסור לנו לריב, כי אם אנחנו רבים אנחנו לא מצלמים את הדברים, אז גם אם אנחנו רבים אנחנו משתדלים להשלים עד שאנחנו מצלמים את זה, אז זה גם משהו שבעזרת השם יעזור, אז בעזרת השם בתשפ"ד אנחנו נעשה אה, רלי תצטרף יותר. מה? כאילו, את יכולה אפילו לעשות את ה-thumbnail אחרת, ובבקשה אנחנו רוצים לקרוא את הדברים הללו, אוקיי? אז אני אקרא, תגידי לי מה את רואה. אוקיי? Okay. צריך לכבד את האישה, יישר כוח על השיעורים שאתה מעלה, תודה רבה. בכיף, okay, חזקים okay. וברואים, אחלה, ברוכים. היה מנוגע... למש... למש... ב... אתה רוצה שאני אקריא? <laughs> לא. או! Oh. <laughs> כל יום שישי אני מקשיב כדי שיהיה לי משהו להגיד על פרשת השבוע בארוחה. אני לא דתי במלוא מובן המילה, אבל לא מוותר על המעט שאני מקיים. אני מאוד נהנה מהפודקאסט שלכם, חבל שלא יכול לשמוע שיעורי מורה נבוכים. אם עדיין יש בגלל המרחק, יישר כוח ושבת שלום לכולם. אני מזכיר שאישורי מורה נבוכים יש גם ביוטיוב וגם בספוטיפיי. יש לינקים בתיאור של כל סרטון. ויש לינקים באמת בתיאור של כל סרטון. אחלה כיסוי, ראש רלי. אני גם לאחותי קוראים טוב. אשתך דעתנית מאוד, יישר כוח, יררת שמיים. זה שני דברים שהם אורתוגונליים. גם דעתנית וגם יררת שמיים. רגע, זה לא אותו כסף מלמעלה? תסתכל רגע. כן, נכון. נכון, אז נו, אומר דברים טובים. נכון. יפה. דברי בעל העקדת יצחק, הרב יצחק הרמה מדהימים. נכון, אני חושב שהוא צודק. אה, בעל הסולם, גילה שאדם נולד עם רצון לקבל לעצמו... איך זה בזומים ככה? זה הכי... זה, זה כבר בזומים. אה, זה לא פה? כן, או. לא... הנה, בבקשה, כל הכבוד. הנה, בעל הסולם, גילה שאדם נולד לקבל... עם רצון לקבל לעצמו עונה ותענוג. אגואיזם צריך לתקן, לקבל על מנת להשפיע. כן. Uh, הסיפור מוולוז'ין מסופר על הגאון רב נפתלי טרופ, אני חיפשתי רפרנס לזה, לא מצאתי, מי שיש לו מוזמן להגיד לי. שלום, אני לקראת סיום ספר התורה בפעם הראשונה ואני מתחנן להמשיך, מתכנן להמשיך, מתכנן, כן סליחה, אבל זה מה שהוא כתב. <תכנן> מתכנן להמשיך ולקרוא את הנביאים והכתובים. השאלה שלי אליכם, האם יש משהו דומה לקריאת ספרי נביאים שהוא כמו פרשת שבוע? אני יודע שיש דבר כזה שנקרא הפטרה, שזה ציטוט שמביאים מספרי הנביאים לכל פרשת שבוע. עם זאת, אני מאמין שלא כל פרשות שבוע עוברות את כל ספר הנביאים. מה הדרך הטובה ביותר לקרוא את ספר הנביאים בתוך שנה לדעתכם? כן, אני יודע שהוספתי עוד שאלה, אבל ברמת העיקרון זו אותה שאלה. שתי תשובות בדבר. אחד, יש את פרויקט 929, שזה כל הפרקים, והשני, יש את כל הרעיון הזה של הנח. ניתן ללמוד את כל הנח בשנה אחת, אם אתה לומד או קורא בכל יום שני פרקים. לא, יש... אבל מה שהוא שואל לדעתי זה לגבי המסגרת. של כמו שיש פרשת שבוע, ידוע כל כן, שבוע. כן, אז שבוע רק, רגע... נו, אז אני רוצה לא, לענות אני לו. לא. אז יש מסגרת, אחד זה מתחיל בשבועות, ואז בעצם מי, רוצים משבועות עד, אה, אה, עד שבועות לסיים את כל הנח, זה בעצם שני פרקים ביום. אבל הוא יכול להסתרב גם עכשיו. מיהושע, כן, נכון. לא נכון לקרוא את הדברים האלה, לפי דעתי, דרך ההפטרות, כי באמת ההפטרות נכון. הן מחוץ להקשר. דבר... את הכל, נכון. וזה כזה. ודבר שני, יש באמת, קשה מאוד להבין חלק מהנבואות, זאת אומרת, ירמיהו וישעיהו, זה טקסט או, או כתיבה שאנחנו לא באמת מכירים, אבל ככל שהזמן עובר אתה באמת מבין את זה יותר. לי היו כמה חברים, יש לי חברים שזכו בחידון התנ״ך העולמי למבוגרים, ויש לי חברים שבעצם קוראים כל יום... פרק בתנ״ך, והם באמת, אחרי שעשו את זה כבר כמה וכמה סבבים, הם מכירים אותו בצורה בלתי רגילה. אני חושב שהמתכונת שה הזאת, ששני פרקים ביום, היא מתכונת שאם אתה מתחבר לקבוצות וואטסאפ, הם גם נותנים הסבר קצר ושיעור קצר, זה מאוד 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 נחמד, וזה לפי דעתי הדרך הטובה ביותר לעשות את זה. חביב אדם שנברא בצלם, זה נכון. היה להגביר סאונד, הנה הפעם נגביר סאונד, למה הסאונד נמוך, חייב ללמוד תנ״ך זה דבר ראשון. הברית משולשת בין הבורא לאדם ולאדמה, האדם בשילוב אדמת קודש כפי שהוא נוצר אדמה. אתה יכול לפרט אם אתה רוצה. יפה מאוד. אז שיהיה לנו שנה טובה, זה לא שנת מס, שיהיה לנו שנה טובה. אה, אפשר להגיד משהו לגבי ההפתורות? אני אוהבת את כל הנושא הזה של הרב טוביה זינגר והנושא של הנוצרים, להחזיר יהודים מומרים ליהדות. הנוצרים... כל הזמן מנגדים על הקטע הזה של כביכול הרבנים הסתירו מאיתנו את, מה זה היה? ישעיה ישעיהו מ"ג? ישעיהו. <laughs> וכהוכחה הם אומרים, הנה, הם לא קוראים את זה אפילו בהפטרות שלהם. והתשובה הכי פשוטה היא, בהפטרות בכלל לא קוראים על הסדר, ואם תיקח את כל ההפטרות כמכלול ותקבץ אותן, אתה תראה שזה אולי, לא יודעת מה, 20%, 10% מהתנך, מהנך כאילו, ממש. זה ממש לא מפתיע שיש אה, אה, פרשות שלו, כאילו, פרקים שלו נמצאים שם. וחוץ מכל זה, אם אתה קורא את ישעיהו אה, מ', מ', א', מ', ב', מ', ג', מ', ד' ומ', ה', בתוך ההקשר, אתה מבין שהכל בסדר ויופי. אם הדברים האלה לא מובנים לכם, תסתכלו על השיחות שלנו עם טוביה זינגר, כי... או לערוץ שלו. או לערוץ שלו. של הרב טוביה זינגר. אז יאללה, שתהיה לנו אנגלית, ש... שנה, טובה שנה טובה מאוד. שנה טובה. ביי ביי. זהו מסיימים נכון?